שיר לחרצית, כתבה ריקי זקן. חרצית מתעוררת, כבר לא ישנה. חרצית ראשונה, צהובה וקטנה. חרצית מבשרת עונה. בשדה חרוש, ליד הבית, ליד שיבולת ועץ הזית. החצב יבש, הרקפת בישנית, וצומחת החרצית. חדשה בשכונה, חרצית עדינה, צומחת בשדה חרוש, בשקט חביב. בשקט מגיע אביב. חלון לאביב, כתבה ריקי זקן. כאשר כל הפצעים יגלידו, השמש תיבש את הנחלים, ורוח נקייה תנשוב בין העלים. נביט סביב, כי בא אביב. ודרור בחלון, וסימפוניית בוקר לוקחת ממך את הטון. גם אתה שר, כמו דרור, מאושר. וקרן שמש נכנסת, עדינה ולוחשת. יום חמים, יום נעים. הבית סביב, כי בא אביב. כאשר כל מחשבת חורף מתפוגגת, נשכחת כלא הייתה. גם אתה מציץ מן החלון, מעבר לצמרת של עץ האלון. מביט סביב, כי בא אביב. באביב הזה, כתבה ריקי זקן. גם אני ריחי יפציע, ויגיע לרקיע, והשמש לביתי תגיע. באביב הזה אצמח לגובה, ואקטוף כוכב לילדה אשר אוהב. גם אני
אפצח בשיר, העורב ישיר עיני. נפצח יחד אגוזים אשר נשרו מן העצים. גם אני אטייר, ארקי השחקים, לביתי יגיעו הציפורים. יביאו את השמש על גבן מרחוק, אליי קרוב. באביב הזה אחגוג. יום חופש, יום של חג, אשלח ברכה לילדה אשר אוהב. גם אני רכי יפציע ויגיע לרקיע, והשמש לביתי תגיע. באביב הזה אצמח לגובה ואכתוף כוכב לילדה אשר אוהב. משה בתיבה, כתבה ריקי זקן. וילך עמרם איש מבית לוי, ויקח את יוכבת בת לוי ויתחתן איתה. הרתה יוכבת לעמרם וילדה בן זכר. וגזרה במצרים להשליך ליאור המים את כל הולדים הזכרים של העבריים. הצפינה יוכבת את תינוקה עד כי לא ניתן עוד להצפינו. בנתה עבורו תיבת גומה עשויה היטב, והניחה בתוך התיבה את תינוקה בלב דואב. את התיבה הניחה יוכבת בידיים רועדות על שפת היאור. ואחות לתינוק היא מרים, מרחוק התבוננה באחיה התינוק הקט, אשר בתוך התיבה שט לו שט. נשארה מרים ליד היאור על התיבה לשמור ולדעת מה יהיה גורלו. הסתתרה מרים הקטנה, הסתתרה, התבוננה, ולפתע ראתה. זו בת פרעה, נסיכת מצרים, יורדת לטבול בנהר המים. ראתה בת פרעה את התיבה, בשקט התקרבה, ומצאה בפנים תינוק יפה עיניים, מבקש חיבוקים. מילדי העבריים זה, אמרה הנסיכה נרגשת, לחבקו אל ליבה, הנסיכה לא חוששת. ומרים, אשר צופה מרחוק, ניגשה אל בת פרעה. האם תרצה הנסיכה שאלך ואביא בשמחה לתינוק אישה מניקה? בת פרעה הסכימה, והביאה מרים את יוכבת אמה. אספה האם את תינוקה לחיקה והניקה אותו כמצוות בת פרעה. אימצה בת פרעה את התינוק לה לבן, מביטה בו ומחבקת. משה
יהיה שמך, אומרת. ותקרא שמו משה, ותאמר, כי מן המים משיתיו. סיפור יציאת מצרים, כתבה ריקי זקן. במצרים היה מלך, קראו לו פרעה. פרעה לא אהב יהודים ולא הסכים להוציא את היהודים ממצרים. היינו עבדים, היינו עבדים למצרים, בעבודת פרך בנינו להם ערים. כל יום התפללנו לצאת ממצרים, להיות בני חורים. ומשה רבנו נשלח אלינו מן השמיים, להוציא אותנו ממצרים. משה ניגש לפרעה הרבה פעמים, אמר לפרעה, שלח את עמי, ופרעה לא הסכים. באו 10 מכות על מצרים. עשר מכות רעות, מכות קשות, 10 מכות. פרעה האמין שנועדנו להיות בני חורים. אמר לנו משה, זה היום, בוא נצא. מיהרנו עד ים סוף, הגענו. ופרעה התחרט שהרשה לנו ממצרים לצאת. מצרים אחרינו, ים סוף לפנינו, מה נעשה? ומשה רבנו שם עיקה במתהו על הים, ונס מן השמיים קרא את ים סוף לשניים. ויצאנו ממצרים. עשר מכות מצרים, כתבה ריקי זקן. שלח אלוקים על המצרים 10 מכות. מכה ראשונה, דם. המים לדם הפכו, ומים נקיים המצרים לא מצאו. מכה שנייה, צפרדע. שרצו צפרדעים בכל גבול מצרים. מכה שלישית, קינים. קינים במצרים דבקו בכולם, בבהמה ובאדם. ובאה מכה רביעית, ערוב, חיות עורפות ברחובות. ומכה חמישית, דבר, מתו כל הבהמות.
ועדיין פרעה לא הסכים לשלח מארצו את היהודים. ובאה מכה שישית, שכין, גוף כל חיה וגופם של המצרים, התמלא בפצעים. ומכה שביעית, ברד, ברד כבד מאוד במצרים ירד, ברד ואש מתוכו מתלקחת. ובה מכה שמינית, הרבה, הרבה כבד, לפניו לא היה כן, ואחריו לא יהיה, ולא נותר כל ירק, בעץ ובעשב, השדה, את הכל אכלה הרבה. ופרעו לא שילח את בני ישראל. ובאה מכה תשיעית, חושך, נטע משה ידו על השמיים, ויהי חושך בארץ מצרים. חושך אפלה, איש לא ראה דבר, ופרעה לא אהבה את ישראל לשלחם. באה האחרונה במכות, מכה עשירית, מכת בכורות. ובחצות הלילה, כל בכור של המצרים, מאדם ועד בהמה, מת בדממה. המצרים צעקו עד מאוד ממכת הבכורות, וביקש פרעה מעם ישראל את מצרים לעזוב. האמין פרעה והתפעל מאלוקי אבות ישראל ובמשה שאמת בדברו, כי האל שלחו. חג החירות, כתבה ריקי זקן. חג הפסח, למצה ולמרור. חג פסח, חג הדרור. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? הלחם הוא חמץ, ואוכלים רק מצות. זהו לילה חשוב מאוד. ליל פסח, ליל הסדר, באגדה מספר. איך נפתח ים סוף לשניים, ויצאנו ממצרים. מעבדות לחירות. חג הפסח, למצה ולמרור. חג פסח, חג הדרור.
פסח, חג שמח, כתבה ריקי זקן. חג הפסח, חג שמח. חג פורח, אביבי. כולנו מחכים לאליהו הנביא. על שולחן מונחת מסודרת, קערת ליל הסדר. בקערה, לפי הסדר, ביצה קשה, זרוע כרפס, בחרוסת. ואני מוכן ומזומן לחפש את האפיקומן. ובי בחרו הלילה, והלילה אשאל בקול. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? הלילה הזה כולנו מסובים, כולנו בני חורים. חג הפסח, חג שמח. חג פורח, אביבי. וקושייה אחת קטנה לי, מאליהו הנביא. שאני אמצא את האפיקומה, שסבא החביא. חירות זה להיות אתה, כתבה ריקי זקן. חירות זה לאהוב בחופשיות. חירות זה לשמח באליצות. חירות זה להיות חופשי, להרגיש קרוב, להיות דומה. לשאול שאלה, להביע משאלה, לתת תשובה. חירות זה לחיות באהבה. חירות זה להרגיש חופשי יפה. חירות זה החופש להיות שווה. חירות זה להיות חופשי בלב. להיות אמיתי, להיות משוחרר, להרגיש חופשי, גם רגע קר, גם להיות עצוב, מותר. חירות זה חופשי להיות אתה. חג מקושט בפרחים, כתבה ריקי זקן. בחג אביב אצלי, מקושט וחגיגי, אל הגן קורא לי חברי. הגן מקושט בפרחים צהובים, והגן מקושט בפרחים לבנים. נטפס על הגבעה, מלמעלה נשקיף, אל הגן קורא לי חברי. ובגן כולם יצאו להתרוצץ, חיפושית ופרפר וקרפד מקפץ.
אגן מקושט בפרחים כחולים, אגן מקושט בפרחים סגולים. ואגן מקושט בפרחים כחולים.